300 לילות, בהם הכאב והעצב הולכים ומתרקמים. כאישה, כאימא וכאזרחית במדינה הזו, למרות שלא מקבלים אותי כאזרחית, הגעתי מכפר עוספיא כדי לעמוד כאן איתכם, לחזק את האחדות בינינו ולהשמיע את קולי. אנחנו כאן יחד. אני כאן כדי לומר בקול ברור, די לסבלם ולעצבם של החטופים והחטופות ובני משפחותיהם, די! אני נושאת תפילה, אני כאן איתכם, נושאת תפילה לכל ילדי מג'דל שמס שנפלו, ומביעה השתתפות בצערם של משפחותיהם וקרוביהם ושל כל הנרצחים. נוכחותי כאן נועדה לחזק את התמיכה במשפחות החטופים ולשמור על המרקם האנושי והחברתי בינינו. אני כאן למרות חוק הלאום הגזעני והמפלג. אשר מנסה לבנות חומות בינינו ומנסה לשלול מאיתנו את השוויון האזרחי. אבל על פי אף כן, אני עומדת כאן כי אין דבר שיכול לפגוע בנעמדותי או בערכים שלי שאני מחויבת להם, והם קידוש חיי אדם. ולחטופים ולחטופות אני אומרת, רק שתדעו, ליבנו פועם בעוז רב למען שלומכם ולמען בקשה נחרצת מממשלת ישראל לשחררכם, ומיד ומיד את כולם עכשיו. אנחנו חיכינו והאמנו, ממתינים וממתינים בכיכרות לקוות לשובכם, אך עדיין לא קיבלנו תשובה. עסוקים חיסולים, פתיחת וסגירת צירים צבאיים היא לא הדרך היחידה להחזיר אתכם, אלא רק עסקה עכשיו, ועסקה כעת, ועסקה היום כן יכולה להחזיר אתכם. עכשיו! במלחמה אין מנצחים, יש רק מפסידים, ויש מפסידים פחות. החזרת החטופים היא עדות לכך שניצחנו בערכים שלנו, וכאן המבחן, אדון ביבי, כאן המבחן אם אנחנו ננצח בערכים שלנו. וכפי שאמר משורר ערבי, משורר ערבי אמר, מה קימת אל-נאס אלא במבאדיהם, כלומר, מה שווים בני אדם ללא הערכים שלהם, הערכים והאנושיות שמתחייבים מעצרת זו הם בלתי מוגבלים. בכם הכוח, אתם הכוח, לא שם למעלה, לא אלה שמקבלים ההחלטות. לכן הדרישה הציבורית והערכית היא לפעול למען השבת החטופים והשבויים. חובת המדינה, הממשלה ואת ראשיה היא לעשות כל מה שניתן כדי להחזיר את כולם הביתה, ואת להחזיר את כולם עכשיו, ואת להחזיר את כולם כעת, כי אין זמן, הזמן עוזר. תודה.